כישורים, המרכז להעצמת המשפחה. תוכנית כישורים פותחה על ידי עמותת בית מוריה באר שבע בשיתוף אנשי מקצוע. לתוכנית שתי מטרות עיקריות. המטרה האחת היא להפוך את המסגרת החינוכית של הילד למסגרת קהילתית, בה ההורים שותפים ומעורים בתכני הלימוד של ילדיהם. המטרה השנייה היא להעניק להורים הזדמנות לרכוש כלים להתמודדות עם סוגיות הקשורות לחינוך הילדים. אני מביאה אותה ב7:30 ולוקחת אותה 3:30, ואני לא יודעת מה היא מקבלת במהלך כל היום שהיא נמצאת פה בגן. ככה לא יוצא לי ביום יום לראות את הגננת, אין לי כל כך זמן גם לדבר איתה ולהעביר איתה דברים. לא הייתה לי ולבעלי היכרות עם שאר ההורים בגן. לא היה לי את הכתובת לאן לפנות ומה לעשות כדי לעזור לי קודם כל, איך להתמודד עם ליאל. בדרך כלל הערבי הורים וילדים מתחיל בכינוס קולקטיבי, לאחר מכן יש איזשהו תהליך של פרידה, של הילדים נשארים לפעילות עם קוסם, עם הצגה שמביאים לילדים, עם סדנת יצירה שהילדים חווים, ובו בזמן ההורים פורשים לגן הסמוך. ההורים שומעים שיחה בנושא חינוך, התגובות חיוביות מאוד, אנחנו נותנים דגש על כלל המשפחה. אחת ההרצאות פשוט כל כך ריגשה אותי שפשוט הלכתי בדמעות הביתה. זה סבלנות וסובלנות כלפי הילדים והקשבה, וכן, כשמגיעים הביתה אז לכבות את הפלאפון ויותר להקשיב ולהיות יותר נינוחים איתם. קודם כל להתייחס אליו בגובה העיניים ולנסות להבין אותו מה הבעיה ולא ישר להתפרץ ולכעוס עליו. בדרך כלל ההורים חושבים שכל הזמן להם יש בעיות בבית והם נתקלים בקשיים, וכשהדברים צפים ועולים בגן הם מרגישים הקלה, יש להם למי לפנות, יש להם מי שיעזור להם לפתור את הבעיות. הגן הופך להיות מקום קהילתי. זה עושה גם גיבוש, גם עם הצוות, זה עושה גיבוש גם עם ההורים, ומן הסתם אנחנו מרגישים יותר קרובים פה לגן. מבחינת ההורה זה מוסיף המון כלים, ביטחון מול הילד, כי פתאום יש לך את הכלים להתמודד איתם. הילד שלי הוא בגן פה, הוא ילד מאוד לא ותרן, הוא עומד על שלו, ולמדתי פה מהשיחות עם היועצים שמגיעים, שפשוט לא לוותר, מצד אחד להציג גבולות, ולעומת זה, לאחר כמה זמן, לספר לילד מה שהוא עשה, ואז לתת את הליטוף. פעם אחת שמעתי איזו שיחה מדהימה על איך לפתוח את הילדים, למשל בגילאים של גיל התבגרות, גיל 16. אז נתנו כאן כזה דבר יפה, כאילו שברגע שאני מספרת, אז גם הם פותחים בעצמם. ניסיתי ועבד, חבל על הזמן. לאור התגובות החיוביות, הוחלט להרחיב את התוכנית גם למעונות היום ולאחד מבתי הספר בהם בית מוריה פועל. גם כאן התגובות היו נלהבות. הדבר המשמעותי שאני מקבלת זה בעצם החיבור בין הבית למעון. אנחנו כשותפים לחינוך, גם הבית וגם המעון, כמחנכים את הילדים באיזשהו רצף. הרצאות מאוד מעניינות, מאוד ומאוד כיף לנו לבוא לשם. אם אני אקח דוגמה ילד בכיתה ד' שהיה לו בעיה בגבולות, כי ההורים לא הבינו את החשיבות של הגבולות בתוך מערכת החינוך, כמה זה חשוב לנו. והדבר הזה חולל אחרי חודשיים אצל הילד מהפכה של ממש. הילד הזה הפך להיות בין המובילים בכיתה שלו. ושואלים את ההורים ואיפה למדתם הורות, מה הם עונים, מה הורות זה מקצוע, והתשובה היא, זה סופר דופר מקצוע שאנשים חייבים ללמוד אותו. ניגש אליי אחד ההורים אחרי ההרצאה וסיפר סיפור שמההרצאה הקודמת הוא לקח את אחד מהכלים ובבית הם יישמו את זה הלכה למעשה. הם יצאו לטיול וכאשר פתחו את ארוחת הבוקר מצאו שהאימא הכניסה לכל אחד מבני המשפחה פתק עם נסיעה טובה, איחול נסיעה טובה, באהבה רבה, וזה מאוד ריגש אותו ששני ההורים היו בהרצאה הקודמת ולאחר מכן, שבוע לאחר מכן כבר יישמו את הכלי הזה הלכה למעשה. הורים שומעים הופכים להיות להורים אקטיביים. אנחנו רואים בקשר של ההורים עם בית הספר, עם גן הילדים, כקשר הכרחי
קשר טבעי, ובו זמנית קשר שאנחנו צריכים ליזום אותו. בית מוריה רואה ביסוד הבית היהודי כאולי נקודת החוסן הלאומי הגדולה ביותר של האומה בכלל, והפעילות של מרכז קישורים בעצם נותנת עכשיו מפגש בלתי אמצעי, מפגש לא פורמלי, מפגש של נשמה, של ידידות גדולה, חיבור שבין הצוות החינוכי של בית מוריה בכלל לבין ההורים. בשנת הלימודים תשע"א התקיימו כ100 מפגשים ב20 מוסדות חינוך. במפגשים אלה השתתפו כ1,300 אבות ואימהות עם אחוזי השתתפות של למעלה מ90%. ומה הלאה? בית מוריה מעוניינת לאפשר לעוד מאות רבות של הורים וילדים להשתתף בתוכנית קישורים. מה שאני למדתי פה זה דברים שיעזרו לי הלאה בחיים. לא הפסדתי אפילו פעם אחת. ממש נהניתי. ועוזר לנו מאוד. מאוד מרוצים, שימשיכו כך. זה גם סיפוק, בטח זה סיפוק. לא מקבלים את זה בכל גן. גם לא צריך להשקיע כסף בבייביסיטר, כי יש לנו שוב את הבייביסיטר שתשמור, כדי שנשב ונחכים ונלמד, ואין יותר גדול מזה.